אוקיי, אז אנחנו ממשיכים BGP פארט 2. אז הדבר האחרון שראינו זה פשוט שראינו את שיש, הגדרנו neighborhood and agencies מ-NR21 BGP מ-NR17. זה עוד חוק שאנחנו נדבר על זה עוד מעט. בואו נגדיר פשוט את ה-R21 ל-R19. אז קונפטי. בואו נראה קצת אינטרפייסי. אוקיי, אז קונפטי. BGP גם 10. אנחנו באותו אוטונומוס סיסטם. כל האזור הזה זה אוטונומוס סיסטם. בואו נרשום את זה אפילו. 10. אוקיי, עכשיו בואו נחזור ה-R21, בואו נוסיף פה neighbor, זה remote-TS, זה הפקודה חובה, אין מה לדבר בלעדיה. אז אוקיי, עכשיו אנחנו אמורים לראות את זה פורמולה, מה R19 אני ממש הגדרתי. הנה אתם רואים neighbor up, כי את R19 אני הגדרתי קודם. למעשה הגדרות, אין, ראיתם neighbor שורה אחת, אין הבדל, ומפרסמים את הנטוורק שרוצים לפרסם. אז בואו נראה שור IB. פלוס עוד שניים, בוא נראה מה הוא הכיר, סליחה, בוא נראה מה הוא הכיר פה, show IP, BGP, show IP, route, BGP. הוא פרסם שלושה, אבל אתם רואים שלא נכנסו לטבלת ניתוב, לא נכנסו, וזה עוד דגש שצריך לשים לב אליו, זה שהגדרתי מפה לפה, BGP neighborhood, אבל ראינו בטבלת ניתוב רק אחד. בואו נראה מה הסיבות שיכולות להיות. זה יתקשר לנו לחוקים של כל מיני חוקים של BGP. אז בואו נלך ל-Show IP BGP. Topology. ופה נעשה סטאר. אז אתם רואים פה משהו חדש. פה רואים את ה-Admin Database של ה-BGP. פה הוא אומר לי, אתם רואים, יש פה, אנחנו ממש מעניין אותנו, בלמנת הכל מעניין פה. אז פה אנחנו רואים את הנטוורק שפורסמה. זה ה-next stop. זאת אומרת, מאיפה זה הגיע? לאיפה, אם אנחנו רוצים להגיע לרשת הזאת, לאיפה אנחנו צריכים לפנות? מטריק, local preferences ו-weight ו-puff, כל אלו פרמטרים של ASP, של BGP, שהם חלק מההחלטות שלו, איזה ראוט להעדיף. אז בואו נדבר. מטריק, גם אנחנו נדבר על זה אולי בהמשך. wait זה כמו local preferences רק של סיסקו, הוא בקדימות מקום שני. local preferences זה כל אלו מקומות גבוהים. ASPAF, PAF זה ASPAF, זה מתחתם מבחינת העדיפות, מקום, לא זוכר בדיוק, אולי חמישי שישי, זה מקום שני. ממקום ראשון, next stop, מה זה אומר? זה אומר, עכשיו שנייה לפני שאני מדבר על זה, בואו נדבר שנייה על הצד השמאלי המאוד מאוד חשוב. אז אתם רואים פה יש את הטבלת ניתוב. וליד זה אומר שאני קיבלתי את הראוט, זה בסדר, תקין. אבל פה אני צריך, כדי שאני אכניס אותו לטבלת ניתוב, הוא צריך להיות פה best. אתם רואים שיש רק אחד כזה, ואת זה שראינו בטבלת ניתוב. פה אתם רואים שניים שראינו, חלק מהשלושה שראינו, אבל שניים שהם בלי החץ. בגלל זה הם לא נכנסו לטבלת ניתוב. עכשיו, אנחנו רואים פה שיש לנו פה את האות I. יש פה עוד אפשרות, ממש אפשר לראות, יש פה IP, BGP ו-RIB Failure. עכשיו פה אולי אציג, כי החוק הראשון זה למעשה לא חוק של ניתוב, זה חוק בל יעבור, זה מה שנקרא, הוא מיקמו אותו במקום הראשון, אבל הוא, לא, הוא למעשה לא אופציה. אין אופציה כזאת, הוא לא יכניס, הוא לא יראה Network או Prefix פה, קוראים לזה ב-BGP.
אם הנקסט אופ שלו לא זמין. הוא אומר, רגע, מה אני אכניס לתבנת ניתוב משהו שאני לא יכול להגיע אליו? אז למעשה זה מה שנקרא must, חובה. זה אפילו לא, זה לא אחד מהחוקים האלה, לא חוקים, זה לא אחד מהאופציות האלה בהחלטות ניתוב, העדפות ניתוב שהוא עושה אחר כך, כדי שאתה יכול להחליט, אוקיי, אני יכול לבטל אחד, יכול לא, לא להשאיר אותו בדיפולט, לשנות. זה חובה, מספר אחד. אז בוא נעשה פינג ל-170, 170, נקודה 170, ואני רואה באמת שאין לי פינג אליו, אוקיי? עכשיו עוד כמה מילים. R21 ו-R19, אם ראיתם שני ערימות S, זה מה שנקרא IBGP. יש הרבה חוקים סביב ה-IBGP. מה שעשינו בין R21 ל-R17 זה EBGP, external. IBGP זה internal. IBGP יש להם כמה חוקים. חוק אחד, ואנחנו נראה את זה בהמשך, זה... אתם רואים, כש-EBGP יש לו על מנת כדי... אמרתי, כדי למנוע ראוטינג לו ב-BGP באינטרנט, אז הוא משתמש ב-ESPAF. אבל כש-R17, EBGP, מדווח ל-R21, שזה תקשורת של EBGP, אז הוא כשהוא לוקח את הפרפיקס הזה שהוא למד, אתם רואים פרפיקס 17-17-17, שזה למעשה הפרפיקס פה, שהוא נלמד ב-R21, זה בסדר, ראינו אותו, זה היה תקף. בואו נלך שנייה ל-R21 ונעשה show. IPGP, topology. אתם רואים שפה הוא נכנס. 170, אנחנו נראה למה הוא לא נכנס ב-R21 עוד מעט. זה החוק השני. אז בעיקרון R19, מה שקורה כש-EBGP מדווח את 17, אז הוא אומר לו, ה-next stop זה פה, הרגל הזאת. הרגל הזאת זה 170, 170, 170.1. 19, אז הוא לא משנה לו את ה... בין IBGP, תקשורת IBGP, הוא לא משנה לו את ה-next stop. הבינו, הוא משאיר את ה-next stop ולא משנה אותו, ולכן R19, בגלל שאין לו פה, אין לו דרך לדעת איך להגיע החוצה, הוא לא מכיר מי זה 170-171. עכשיו יש כמה דרכים שאפשר לעשות. אפשר להגדיר את כל השלושה האלה כ-IBGP, אוקיי? ואז להזריק את ה-170-170 ל-BGP והוא יפרסם אותו, שכולם יהיו IBGP. אפשרות נוספת שהיא עוד אפשרות, שאפשר להגדיר פה פרוטוקול ניתוב בפנים, אוקיי? ולפרסם, להזריק את ה-BGP, אוקיי? ולמעשה את ה-EGRP לא צריך ממש להזריק, כי EGRP יכיר את כל הראוטרים פה, את כל האינטרפסים, גם את החיצוני פה. אז למעשה הוא ידווח ל-R19, שהוא יודע מי זה 170, מ-R19 ברגע שיהיה פה פרוטוקול ניתוב, וידע מי זה EGRP, כי הוא יקבל את המידע מ-R21. אז עכשיו, כדי לפתור את הבעיה כרגע, בוא נניח בלי פרוטוקול ניתוב, מה אנחנו עושים? אנחנו ניכנס ל-conf-t, ל-R19, ל-router, אולי, אני יודע מה אני עושה, תוותר על הצורך הזה, שזה יהיה מוכר. עכשיו, ברגע שאני עושה את זה, אז אני צריך, בואו נראה שנייה את הטבלת ניתוב, אם משהו השתנה. רואים, לא השתנה כלום, כי עדיין הוא לא מכיר מזה 170-170. אז עכשיו אנחנו צריכים להזריק לו את זה דרך ה-R21, אני צריך פשוט להזין לו את זה. איך אני מזין לו את זה? אני יכול לעשות כמה דרכים. פשוט, כי הרי הוא אינטרפס ב-R21, ה-170, הסגמנט הזה הוא סגמנט שהוא חלק מהראוטר. הוא קונקטד כאילו, אז אני נכנס פה לראוטר BGP. כאן זה, אמרנו 21 זה גם 10, ופה עושה רדיסטריביוט.
קטנה. אתם רואים שפתאום הוא חוקק, כי הוא כן, פתאום הוא כן יכול להגיע, כי אני הזרקתי את זה דרך ה-IBGP. 170.170.1